אנחנו נמצאים בפרשת כי תישא. הפרשה שלנו מדברת על חטא העגל. אנחנו בעזרת השם נרצה היום לדבר על הנושא הזה של מה היה שם בחטא העגל, מי נגד מי. ולפני כן אנחנו נתחיל לעשות קצת סיבוב, סקירת מערכות. אתם יודעים שעם ישראל בליל הסדר מסיימים את ליל הסדר עם השיר חד גדיה. זאת אומרת, ליל הסדר זה הלילה של היציאה לחירות, היציאה ממצרים, ואת הלילה הגדול והקדוש הזה מסיימים עם השיר חד גדיה. והשאלה היא, מי זה הגדי הזה שאיתו אתה מסיים את ליל הסדר? ואתה אומר חד גדיה דזבין אבא בתרי זוזה. שיהיה איזה אבא, שהאבא הזה קנה את הכבש, את הגדי הזה בתרי זוזה. השאלה שלנו היא, מי זה הגדי ומי זה האבא שקנה את הגדי בשתי זוזים? יש גמרא במסכת שבת. גמרא שמה שואלת, למה כשעזים הולכים בעדר, אז קודם כל הולכים העזים השחורות, ואחריהם באים העזים הלבנות. כשיש בעדר עזים שחורות ולבנות, השחורות בראשונה, ואחריהם באים העזים הלבנות. עונה הגמרא, כבריאתו של עולם. ויהי ערב ויהי בוקר. קודם כל העזים הלבנות והשחורות ויהי ערב, ואחר כך העזים הלבנות, כי רק אחר כך נהיה ויהי בוקר. אז אנחנו היום ננסה להסביר מה זה אומר שקודם כל העזים השחורות הולכות לפני העזים הלבנות. אתם יודעים שאצל יהודה אנחנו מוצאים יהודה ויוסף. שהוא תופס את יוסף, הוא לוקח את יוסף, מפשיט אותו, את הכותונת שלו. אחרי שהוא מפשיט את הכותונת, שוחטים שעיר עיזים וטובלים את הכותונת בדם. מה העניין? למה דווקא לטבול את הכותונת של יוסף בדם עיזים? אומר רש"י במקום שדם העיזים כדם האדם. הקדוש ברוך הוא עשה שהדם של העז יהיה אותו צבע, אותו סגנון של דם האדם. ככה רש"י כותב. למה באמת העז והאדם שווים? אנחנו מוצאים את העזים עוד הפעם אצל יהודה, עם תמר. כשיהודה נמצא עם תמר, היא שואלת אותו, מה אני מקבלת בתמורה? אומר לה יהודה, אנוכי אשלח גדי עיזים מן הצון. תקבלי ממני גדי עיזים. זאת אומרת, אנחנו מוצאים עיזים אצל יהודה בכותונת, שהוא מטביל את הכותונת של יוסף בדם, בדם עיזים, ואנחנו מוצאים את העיזים עם תמר. יהודה אומר לתמר, תקבלי ממני גדי עיזים. גם אצל יעקב אבינו, כשהוא הולך לקבל את הברכות מיצחק, אומרת לו רבקה, לך נא אל הצון, וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים, ועשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב. זאת אומרת, כדי לקבל את הברכות מיצחק, אתה צריך להביא שני גדיים. בלי גדיים, לא תקבל את הברכות מיצחק. מה העניין? למה לקבל ברכות צריך שני גדיי עיזים? לא רק להביא אוכל שני גדיי עיזים, אלא ואת עורות גדיי העיזים הלבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו. זאת אומרת, אתה צריך ללבוש עורות של עיזים, להביא אוכל של גדיי עיזים, ואז אתה תקבל את הברכות. מה זה העיזים האלה?
אתם יודעים שהמשכן היה משכן שהגג שלו יריעות עזים. אתם יודעים מה היה במשכן? במשכן היה ארון העדות, מנורה, שולחן, מזבח. מה מכסה את כל זה? יריעות עזים. מה קרה שהעזים כל כך חשובים שהם הגג והמכסה לכל המשכן הקדוש הזה? יתרה מכך, יום כיפור יום אדיר בימי שנה. מרכזו של יום כיפור שני שעירי עזים. הכהן לוקח שני שעירי עזים, שווים בקומה ובמראה, עושה גורלות, גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. עז אחד יהיה הקורבן שיחפר על כלל ישראל, עז אחד מחפר על כלל ישראל, והעז השני לוקחים אותה, שולחים אותה לעזאזל. למה הסיפור הזה נעשה עם עזים? לא עם כבשים, לא עם פרות, לא, רק עזים. תביא לי שני עזים, איפה העזים? ועז אחד קודש להשם, עז אחד לעזאזל. מה זה השני העזים האלה שהם שני הקצוות? אחד צי הציים ואחד שפל שבשפלים. אתם יודעים שמשה רבנו זכה לקבל את הכתרת המנהיגות שלו על עם ישראל על ידי גדי. מדרש רבה מספר שמשה היה רועה את צאן יתרו והנהג את הצאן אחר המדבר, וגדי אחד, גדי, המדרש יורד לפרטים שגדי אחד ברח לו. גדי זה עז, כן? איך גדי זה הולך ככה? גדי, עז, תייש. אצל כבשים זה תלה, כבש, איל. גדי אחד ברח מהצון. משה רדף אחריו, רדף, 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 רדף אחריו, עד שהגיע הגדי הזה לאיזה באר ושתה שם. אמר משה רבנו, אם הייתי יודע שאתה כל כך צמא, הייתי דואג לך. לא ידעתי שאתה כל כך צמא. כשגמר הגדי הזה לשתות, לקח אותו משה על כתפיו ואמר לו, אתה עייף, בוא אני ארים אותך עד העדר. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה ידעת לרעות את הצון, אתה תבוא ותראה את צוני. זאת אומרת, איפה משה רבנו זוכה לקבל את המינוי להיות מנהיגם של ישראל? עם הגדי, על ידי גדי. זה לא סיפור על כבשים, לא סיפור על פרות, סיפור על גדי שברח מהעדר, ומשה רבנו רודף אחריו ונושא אותו על כתפיו. ואנחנו שואלים, למה הגדי הוא זה שמזכה את משה רבנו? על ידו משה זוכה להיות מנהיגם של ישראל. אני ברשותכם רוצה להמשיך עוד כמה נקודות. אני מקווה שאתם עוקבים. אנחנו נכנסים קצת יותר ויותר לעומק. יש גמרא במסכת פסחים, הגמרא שם מביאה ויכוח שהיה בין המלך למלכה. מה יותר טעים? בשר כבש או בשר גדי? המלך טען, תווכח עם המלכה, שבשר גדי יותר טעים. גדי, זה הבשר המשובח. אומרת לו המלכה, מה פתאום, על מה אתה מדבר? אין על בשר כבש. ויכוח, מה יותר טעים, מה יותר משובח? אמרו, מי הוכיח? נקרא לכהן הגדול, יששכר איש כפר ברקאי, ונשאל אותו, הוא כל היום מתעסק בבשרים, קורבנות, נשאל אותו. קראו לכהן הגדול, שאלו אותו את השאלה, מה יותר, בשר כבש או בשר גדי? והוא עשה תנועת זלזול ביד שלו. כאילו, מה השאלה בכלל? ברור שבשר כבש. למה? כתוב, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני, בקורבן התמיד, תעשה בין הארבעים. הקדוש ברוך הוא יודע לקחת את הדבסט. מורה עולם לא... אם הוא מבקש להביא לו בשר,
הבורא עולם יודע מה לבקש, הוא הולך על הטופ. סימן שזה הכי טעים, הכי משובח. אז הגמרא שם מספרת שהמלך מאוד נפגע מהתנועת זלזול הזאת שהוא עשה, כך מה השאלה כאילו? אז אמר, תורידו לו את היד. תחתכו לו את היד הזאת שעשתה את התנועת זלזול הזאת. הכהן נתן שוחד שבמקום יד ימין יורידו לו את יד שמאל. הורידו לו את יד שמאל ונודע הדבר למלך, אמר, הוא ככה עוקף אותי, תורידו לו גם את יד ימין. הורידו לכהן הזה את שני הידיים. והגמרא שם מספרת למה זה קרה לו. בגלל שהוא היה עובד בקורבנות, הוא לא היה מוכן ללכלך את הידיים שלו, היה עובד עם כפפות, עם ניילון, היה שם ניילון על הידיים, כדי לא להתלכלך, הוא היה סטרילי. אז... תודה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ואנחנו היום ננסה להסביר מה היה הוויכוח, מה יותר גדול, מה יותר משובח, גדי או כבש. אתם יודעים שהכבש הרבה יותר גבוה, לא הרבה, אבל הוא יותר גבוה מהעז. זאת אומרת, אפילו שבקורבנות, פחות או יותר הם קורבנות שווים, וכשאפשר להביא כבשים, אפשר גם להביא סעירת עיזים, סעיר עיזים, אבל בשטח, במציאות, כבש יותר גבוה מעז. זאת אומרת, הכבש הוא יותר גבוה, יותר גדול, העז יותר נמוך ממנו. למה השם עשה שהעז יותר נמוך מהכבש? אתם יודעים שהקרניים של הכבש, הקרניים שלו, הן יוצאות מפה, מסתלסלות, והחוד שלהם קדימה. לכיוון הזה, קדימה. לעז יש קרניים ישרות אחורה. נכון? ראיתם את זה פעם? למה לכבש הקרניים שלו עם חוד קדימה והעז קרניו ישרות אחורה? למה זה ככה? אתם יודעים שהפרווה של הכבש, הפרווה שלו מלאה קשרים, תוסבכת, בלגן, זוועה, עדיף שלא תתקרבו. משהו ככה כבד כזה, הכל שם מקובץ'. לעומת זאת הפרווה של העז חלקה. וואו. תענוג, רק להעביר את היד שלך על העז, אתה רוצה ככה, בוא איתי הביתה, בוא. כיף לתת לו את הליטוי, היד שלך מחליקה, תענוג. אתה אומר, בוא הנה, הלוואי עליי כזה דבר. למה הכבש קיבל כזאת פרווה, כולה קשרים, דבק כזאת אחד בשני, והעז חלק? ואתם יודעים מה עוד מעניין? לעז בורא עולם פרגן זקן. בהתחלה כשהוא תלה, סדר, עז, אבל כשהוא מגיע, ברוך השם, מתבגר, תאיש, השם מפרגן לו זקן, תענוג, הדרת פנים. יש לו את המכובדות הזאת. לכבש, גם כשהוא יהיה איל, גם אם הוא יחיה 200 שנה, אין לו זקן. למה בורא עולם לא פרגן לכבש זקן? השאלה מובנת? אתה רואה, לעז יש זקן, לכבש אין זקן. למה? ובואו תשמעו את השאלה. משהו. אתם יודעים שלפרות, לכבשים ולעיזים יש חלב. אבל החלב המשובח ביותר, חלב עיזים. אין עליו. חלב פרות, חלב כבשים לא מתקרב לעוצמה, לאיכות של חלב עיזים. עד כדי כך שברפואה ידוע
שאנשים שסובלים מבעיות מעיים, בעיות פנימיות, הרופאים ממליצים, יש מישהו שיש לו בעיות בקיבה, חלב עיזים, קל לעיכול, מטפל בבעיות מעיים במקום, מומלץ מאוד. לא חלב פרות, לא חלב כבשים, חלב עיזים. אין עליו! לא רק שהוא ידוע בתור טיפול לבעיות מעיים, גם לפצעים של הפה. זה מצוי שלפעמים אצל ילדים או מבוגרים שיש נהיה להם פצעים בפה, מחפשים מישהו שמגדל עיזה, הולכים אליו, וישר מהעטין שלה משפריצים לו לתוך הפה את החלב של העז, במקום! במקום שינוי! אתה לא מוצא את זה, לא אצל הכבשים, אתה לא מוצא את זה אצל הפרות. חלב עיזים. לא רק החלב, גם החמאה. חמאה של עיזים, וואו. זה החמאה הכי איכותית שיש. מה שאין כן, חמאה של פרה, חמאה של חלב כבשים, זה לא מתקרב לאיכות של חמאת עיזים. למה? למה? למה השם פרגן לעז זקן, פרגן לו פרווה חלקה, פרגן לו חלב שהוא בריא למעיים, חלב שבריא לפה? מה זה? אז אנחנו בעזרת השם היום, כמו שאתם רואים, הנושא שלנו זה העז, הגדי, הכבש, ואחרון אחרון חביב, השור, חטא העגל. איך הגיע חטא העגל? איך זה קרה בכלל? משה רבנו יודע שיוסף השביע את בני ישראל לאמור. פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי. בלי יוסף אין יציאת מצרים. איפה יוסף נמצא? הולכים לשאול את סבתא שרח בת אשר, והיא אומרת שהמצרים תמנו את הארון שלו בנילוס. לוקח משה טס, כותב עליו עלי שור. שם בנילוס, הארון של יוסף צף, משה רבנו, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. מגיע מיכה, רואה את הטס הזה שכתוב עליו עלי שור, מכניס לכיס. 40 יום, אחרי שמשה רבנו עולה לשמיים להביא את הלוחות, לפי חשבונם עבר ה-40 יום והוא לא ירד. מה קורה עכשיו? באים לאהרון, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. איפה משה? בוא, אנחנו רוצים שתעשה לנו אלוהים. אומר אהרון בלית ברירה, תביאו את הזהב. תביאו זהב, עושים מדורה גדולה, אהרון לוקח את הזהב, משליחים לתוך האש, מגיע מיכה, מוציא מהכיס את הטס הזה, שהיה כתוב עליו עלי שור, זורק לתוך האש, יוצא העגל. וואי, ואז כולם אומרים, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. שואלים המפרשים, איך העלוך? רק הרגע עשית אותו. אתה יצאת ממצרים לפני 3 חודשים. הוא עוד טרי, עוד חם. כבר אתה אומר שהוא העלה, איך העלה אותך? מה קרה לאנשים שם? השתגעו לגמרי. אבל זה הרבה יותר מזה. זה התחיל, העגל הזה התחיל כבר במעמד הר סיני. כשהקדוש ברוך הוא ירד במעמד הר סיני, הוא ירד עם המרכבה שלו. המרכבה של הקדוש ברוך הוא יש בה 4 דמויות וסימנך אנוש, אריה, נשר, שור ואדם. הוא מלמד לאנוש בינה, אריה מלך החיות, נשר מלך העופות, שור מלך הבהמות ואדם.
אדם זה דמות יעקב. זאת אומרת, יש לנו ארבע דמויות במרכבה של השם. כשהשם יורד עם המרכבה שלו על הר סיני, עם ישראל רואים את המרכבה, יו, תראה איזה שור. בואנה, תסתכל את השור. בואנה, אנחנו חייבים אחד פה שיהיה גם אצלנו. כבר במעמד הר סיני, כשהם ראו את השור של המרכבה העליונה, הם כבר רצו לעשות להם שור פה למטה. רק חטא העגל זה, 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 זה תוצאה של המחשבה שהייתה להם במעמד הר סיני. והשאלה שלנו היא, א', למה מתוך הארבע דמויות נתפסתם דווקא לשור? יש שם גם אריה, יש שם גם נשר. למה תפסתם את השור? וואי, אנחנו רוצים את השור הזה. א', ב', מה זה ארבעת הדמויות שיש במרכבה? אריה, נשר, שור ואדם. זהו, זה פחות או יותר השאלות. בואו תשמעו. אני רוצה להגיד לכם משהו. כדאי לכם לשמוע. זה מסדר הרבה הרבה דברים בראש בחיים. כדאי לכם לשמוע. אתם פתאום תראו איך שאתם מתחילים להבין כל מיני סוגי התנהגויות בחיים. ישנם שני סוגי נשמות. יש נשמות של שור ויש נשמות של גדי. יש נשמות שהם סגנון שור. שור מסמל יציבות. שור מסמל כוח, עוצמה. לעולם ישים אדם עצמו כשור לעול וכחמור למסע על דברי תורה. שור על הבוקר, הבעלים מגיע, מוציא אותו, שם עליו את המחרשה, קדימה יוצאים לשדה לחרוש. אין אצל השור מצב שהוא אומר, תשמע, קשה לי, לא בא לי. אין! שור! יציב! ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. שור זה הבוס שלי, קדימה! מתחילים לחרוש. אין משחקים אצל השור. יש אנשים, אני זכיתי ללמוד אצל אנשים כאלה, שהם צדיקים בחינת שור. יום יום. קבוע, אתה תראה אותו פלס, אין משחקים, אין קשה לי, אין לא הצלחתי, אין נפלת, אין! אתה תראה אותו, קם כל בוקר בארבע הוא על הרגליים. פקל! פקל! הבן אדם קם בארבע, ארבע וחצי הוא כבר במקווה. חמש, הוא הראשון בבית הכנסת, הוא פותח את הבית כנסת, למניין של הנץ. 50 שנה הבן אדם הזה מתפלל בנץ, פעם אחת לא פספס. אחרי התפילה, גומרים תפילת שחרית, הוא לא הולך ישר לאכול. קבוע, יש לו שעתיים לימוד עם חברותה, דף היומי. מה עם אוכל? חכה, עוד זמן לא אוכל, אדוני. כל עוד ולא גמרנו את הדף היומי, שעתיים לימוד, אין מה לדבר על אוכל. מגיע הזמן של פת שחרית, אתה תראה אותו מוציא מהשקית סנדוויץ' עם ביצה קשה, ככה 50 שנה סנדוויץ' עם ביצה קשה. אתה אומר לו, הלו, תגוון, תגוון. פעם חביתה, פעם שקשוקה. אין! סנדוויץ' עם ביצה קשה! 50 שנה ככה! אתה לא יכול, אין, הבן אדם הזה, בום, כמו סרגל. זה אנשים, יש נשמות כאלה שהשם נותן להם את הכלים ואת הכוחות, ואתה תראה אותם עושים את זה. מגיע שעה 9, יש לו חברות עד אחד. אין טלפונים, אין יציאה, אין נוחיות, אין כלום. אתה פה לא זזים, עד אחד. גם כשאשתו הייתה צריכה ללדת, אמר לה, תלדי את ואחותך, אני פה. אני לא זז, אין עם מי לדבר, אין. נעול, בום, וואו.
שור! אתם קולטים? יש כאלה נשמות. יש כאלה נשמות. הבן אדם הזה לא פספס נץ בחיים. גם אחרי שהוא נפטר, למחרת הוא קם בנץ. אין פספוס! זה נשמות כאלה. אבל יש נשמות שהן נשמות של גדי. מה זה נשמות של גדי? אומר הגאון מבילנה כאן בפרשה. גדי לשון דילוג שמדלג ממקום למקום. הגדיים טיק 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 קופצים ממקום למקום. גדי מסמל חוסר יציבות. יש נשמות כאלה שהקדוש ברוך הוא, הם רוצים להיות, הם רוצים, הם מנסים להיות שור, הם מנסים להיות יציבים, אני לא מדבר על מופקרים, הוא מנסה, אבל יש נפילות. שבע ייפול צדיק וקם, שבע ייפול צדיק וקם. יש נשמות בחינת שור, אין נפילות. בגדול, בן אדם יציב, רציני לעבודה, רציני לחיים, רציני לבית, בום, בום. אין, שעון, הבן אדם רציני, שור. יש כאלה נשמות, הוא מנסה להיות רציני, לא תמיד הולך לו, לא תמיד הולך לו. יש דילוגים ממקום למקום. הבורא עולם לוקח את הנשמות האלה ומביא אותם לשם. יוסף נקרא בחינת שור. בחור שורו הדר לו. יוסף מסמל את הנשמות האלה, יציבות, רצינות, אין נפילות. הוא יכול כמעט ליפול, כמעט, כמעט הוא נופל, אבל בסוף הוא מחזיק מעמד, מחזיק. זה שור. יהודה ודוד, נשמות של גדי. הם מגיעים לנפילות, הבורא עולם מביא אותם למקומות הכי נמוכים של תמר ובת שבע. הם מגיעים למקומות הכי מסוכנים, הנשמות האלה של הגדי, והבורא עולם שמה רוצה, בוא נראה, אני רוצה עכשיו פה שתעשה לי עבודה, גדי. אני רוצה שאתה תלמד מה חוסר יציבות שלך, שזה אתה. שזה מציאות האדם, שור. זה לא דורשים ממנו, הוא לא שם, הוא לא מבין את זה. תדעו לכם שהנשמות של השור לא מסוגלות להכיל ולהבין את הנשמות שהן בחינת גדי. הוא לא מבין אותך. אני לא מבין מה קשה לך. תהיה יציב. מה עובר עליך? איפה היציבות? הוא לא מבין, אתה נשמה של שור. אתה לא יכול להבין אותי, כי אני עז. אני לא נשמה, יש נשמות שהם עז, שהם גדי. מה זאת אומרת? שהבורא עולם לא נותן להם את היציבות הזאת. כי השם רוצה להביא אותם למקומות הרבה יותר עמוקים. זה נשמות שהן הרבה יותר עמוקות. זה נשמות עם השגות הרבה יותר גבוהות. זה יהודה ודוד, מלך המשיח. הנשמות האלה עוברות מעברים הרבה יותר קשים, כי אצלהם העבודה זה ללמוד את אפסיות האדם, כדי שמזה אני אגלה שכל נקודת יציבות זה הרחמים של השם. וואי, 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 אתם קולטים מה שהולך כאן? שתי סוגי נשמות. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, הנשמות של השור. יוסף מסתכל על יהודה. תגיד לי, מה המשחקים שלך? תגיד, מה אתה משחק? מה זה תמר? תגיד לי, מה תמר? פסיק! לא מקובל על הנפילות שלך, תגלה עציבות! הולך מביא לאבא שלו ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. אומר לו יהודה, בוא רגע. ויפשיטו את יוסף את כותנתו.
ומטבילים אותה בדם של עזים. אומר לו יהודה, אתה אין לך הבנה, אתה. אנחנו נשמות שלפעמים מפשיטים אותם. מביאים אותנו, מפשיטים לנו את הבגדים ומטבילים אותנו בדם של עזים. מה אתה, שור? אתה נשמה של שור? אתה לא מבין מה אנחנו עוברים בכלל? מי אתה שאתה תדבר עלינו? אתה הולך להגיד לאבא עלינו? מה אתה מבין בכלל בנשמות של גדיים? לכן אומר רש"י, דם העיזים כדם האדם. האדם הוא מציאות של עז, מציאות של חסר יציבות. לך תסביר את זה לנשמות של שור, הם לא מבינים מה אתה מדבר איתם בכלל. עכשיו תבינו, למה יצחק, כדי לקבל ברכות מיצחק, אתה צריך לבוא עם גדיים, אומרת רבקה ליעקב, אם אתה רוצה שאבא יצחק ייתן לך את הברכות, וייתן לך אלוקים מתעל השמיים, את זה לא מקבלים, אם אתה תבוא כמו שור יזרקו אותך, לא תקבל ברכה. רק אם אתה תבוא עם הכרה, אבא, אני מציאות של גדי, בורא עולם, אני חסר יציבות, אני מדלג ממקום למקום, כמו שאומר הגר"א. אני, אין לי את היום, יום, יום, יום. אני רוצה, אני רוצה, לא מדברים על מופקרים. אני מנסה. לא הולך תמיד, זה לא הולך לי. רק אם אתה תבוא עם החוסר יציבות, אבא אני גדי, ואת אורות גדיי העיזים הלבישה על ידיו, תלבש את זה, תתעטף בגדי הזה, אז אתה תזכה לכאלה ישועות, לויתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ. וואי, אתם קולטים מה הולך פה? הנשמות האלה של השור, קשה, קשה איתם, קשה, אתה לא יכול להסתדר איתם. כשהם תופסים מנהיגות, אם הם מנהיגים, קצר וקולע. כל מי שלא עומד בתלם, וופה, החוצה צא, צא החוצה. משה רבנו אומרים חזל, תפילה למשה איש האלוקים, שיא השיאים זה משה רבנו. אומר המדרש, כל עוד ומשה לא רודף אחרי הגדי, תשכח מלהיות מנהיגם של ישראל. שתהיה גדול מפה עד מחר. אם אין לך הבנה בגדי, אתה לא תבין את העם שלי. משה רבנו רודף, רודף. יש כאן עבודה פנימית שמשה רבנו מנסה להשיג את מדרגת הגדי. להבין שעם כל ההשגות האיומות והנוראות של משה רבנו איש האלוקים, אבל מה האמת שלי? שאני מציאות של גדי, חסר יציבות, וכל היציבות שיש לי זה לא שלי, זה השם. ורק כשהוא נושא את הגדי על כתפיו, אבא זה אני, הוא הולך עם הגדי, עכשיו הבנת מה אתה? בוא תראה את צוני. עכשיו אתה יכול להיות מנהיגם של ישראל. עם ישראל לא כולם שברים. לא כולם כאלה. לא. אם אין גדיים, אין תיישים. עם שלי הם לא כולם בריונים. לא, הפוך. רוב העם גדיים. רוב העם פעם ככה, פעם ככה. הלוך, חזור, חזור והלוך. זה יהודי, זה בן אדם. אנחנו לא מחשב. ולכן, משה רבנו כשהוא משיג את השגת הגדי, עכשיו אתה יכול להכיל, להבין את העם שלי. מנהיגים ברמה של גדי, יהודה ודוד, מהם יוצא משיח בן דוד, מהם יוצא מלכות בית יהודה, זה המלכות הנצחית. עכשיו אתם מבינים למה המשכן עשוי יריעות עזים? זה הגג! אדוני, במשכן יש ארון העדות, מנורה, יש שולחן, מזבח, אבל הגג, הפסגה, אני רוצה לראות אותך, מגיע להכרה של יריעות עיזים, שאתה מצד עצמך חסר יציבות.
אתם קולטים, אתם קולטים, אתם יודעים מה שזה עושה? אדם שמתחיל להבין, וואו, זה נשמות. לפעמים אנחנו רואים אנשים, כמו מחשב. תראה אותו קם בבוקר בזמן, בן אדם מסודר, יומן, פנקסים, טק, טק, הכל לפי שעון. טוב, בוא נראה, איזה כיף לו, איזה כיף לו, תמיד בשתיים יש ארוחת צהריים חמה. הכל מסודר, ארוחת ערב 7:30. כדי שיהיה 4 שעות בין הארוחה לשינה, שהאוכל יוכל להתעכל. הכל עובד אצלהם, מסודר. אתה אומר, איך הוא מצליח? יכול, איך לא? מה, אשתו אף פעם לא מפריעה לו? הילדים לא משגעים אותו? אין. יש לו חדר לימוד. יום אחד הלכתי לאיזה מישהו, הכנסתי אליו הביתה, הבית מבריק. הילדים פותחים לי, כן, איפה אבא? אבא למעלה. חשבתי, הלך? איפה למעלה? בקומה השנייה, אנחנו עולים במדרגות, יש דלת הזזה, אתה פותח את הדלת, יש לו שולחן, ספרייה, כל ה... שקט! שקט! למעלה! מה לו ולכל מה שקורה למטה? זה לא... הוא למעלה! ויש כאלה נשמות? אין כזה דבר למעלה! אין, אדוני! אתה, אם אתה רוצה, קודם כל בוא, תעזור לי עם הילדים, תקלח, תשכיב, אוכל, שינה, הכל, כשאתה גמור. עכשיו, תחשוב מה ללמוד, מה לא ללמוד. עכשיו בוא נראה אותך. זה נשמות כאלה. מה עושים עכשיו? אומרת התורה, בוא, אני אסביר לך מה זה יום כיפור. יום כיפור בנוי, אם אתה רוצה כפרה, כפרה עובד רק עם עזים. אתה רוצה להגיע לכפרה של יום כיפור, בוא אני אסביר לך איך עושים את זה. שני שעיר עזים, אחד גורל קודש להשם, והשני לעזאזל. אתם יודעים מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר מבהיל. עז זה חוסר יציבות. אתה עם החוסר יציבות, אם אתה תעבוד עם זה, אתה יכול לאותם נשמות של עז, אותם נשמות של חוסר יציבות, אם אתה עובד עם זה, להגיע מזה להכרת שפלות, הבורא עולם מרים אותך משמה לכאלה גבהים של קודש להשם. אבל אם נשמה של עז, של חוסר יציבות, לא עובדת עם עצמה, אז הוא יכול העז הזה להגיע לעזאזל. העז הזה הוא בסכנה. זה נשמות שהן בסכנה. זה או קודש קודשים, או לעזאזל. אין להם יציב... הם לא שברים. לשברים אין סכנה. חיים, ישר, עושים מה שצריך, סודר. הבלגן נמצא אצל נשמות של עיזים. נשמות של חוסר יציבות. הם בסכנה או קודש קודשים, אם הוא יגיע להכרת שפלות, או חס וחלילה לשיא ההפקרות ולעזאזל. עכשיו תראו כמה שזה נפלא ומתוק. לשור יש אח מקביל. כבש. הכבש, התכונה של הכבש, זה נקרא צייתנות. הגמרא אומרת שכשכבש יוצא ממעי אמו כשהוא נולד, קודם כל יוצאת לאוזן, הוא יוצא ככה, האוזן ואחר כך הפה. הוא יוצא ככה. העז כשהוא יוצא, הגדי כשהוא יוצא מאמא שלו, קודם כל הפה ואחר כך האוזן. הוא יוצא עם ככה, בצורה הזאת, הפה הראשון ואחר כך האוזן. למה אצל הכבש קודם כל האוזן? כי תכונת הכבש צייתנות. זה אותו סגנון של שור. כבש
מסמל אנשים צייטנים, אנשים ממושמעים. זה נקרא ילד טוב ירושלים. יש אנשים, לא יודע, אתה תראה אותו כבר מגיל קטן. מה זה מתוקים? מוטי, קום מותק. קם. מוטי ליטול ידיים, נוטל. ללכת לצחצח שיניים, טוב אמא. הולך לצחצח שיניים. תבוא למטבח, הכנתי לך שוקו. טוב אמא. הולך ללימודים בזמן, חוזר בזמן. מוטי, יש לך חצי שעה לרדת למטה לשחק. טוב אמא. יורד למטה חצי שעה לשעון, חוזר אליך. מתוק, צייטן. גדי, זה הנשמות האלה, אתה אומר לו עוד חצי שעה, אתה חוזר, כן מותק? בעזרת השם, אם ירצה השם, תתפלל, תתפלל. זה נשמות, אתה אומר לו חצי שעה, בן אדם לא חוזר? אין, נעלם. מה איתך? יו, שכחתי, יו, התבלבלתי, יו, כל יום סיפור אחר. יש ויכוח בין המלך למלכה. מה יותר משובח בעבודת השם? כבש? או גדי? מה אישה מעדיפה? בעל כבש או בעל גדי? אומרת המלכה, אומרת המלכה שבשר כבש הרבה יותר במעלה מבשר של גדי. המלכה מעדיפה בעל צייטן, יציב, ממושמע, עושה מה שמדברים איתו. אומר לה המלך למלכה, תשמעי, אני מאוד מבין אותך שאת מעדיפה כבשים, אני מאוד מבין אותך, אבל לאמיתו של דבר, נשמה של גדי, זה שהוא מדלג ממקום למקום, אבל אם הוא יעבוד עם עצמו, הוא יגיע למקום הרבה יותר גבוה מהכבש. זאת אומרת, זה היה שאלה בעבודת השם, מה יותר גבוה? האם הצייטנים האלה, הממושמעים, אלה שהם ילד טוב ירושלים, או אותם נשמות של גדיים שהם מדלגים ממקום למקום? אבל הוא עושה עבודה עם עצמו, ואז הוא מגיע למקומות הגבוהים ביותר. עכשיו אתם יכולים להבין, אני חושב שזה פשוט מתוק. מתוק מדבש. מה עומד מאחורי הפרווה של הכבש? הכבש כמו השור. זה אנשים צייטנים, יציבים. כן? השור זה עם עוצמה. הכבש זה הצייטנות, היציבות. אבל הפרווה שלהם מאוד קשה, מלאה קשרים. קשה להסתדר עם האנשים האלה. הם לא נוחים בכלל. הוא בא הביתה, אצלו הכל צריך לדפוק. טק, טק, שעון. מה, האוכל לא מוכן? מה עשית עד עכשיו? מס, איפה היית? הוא לא... תראה, אתה צודק. אני שמעתי היום איזה סיפור על איזה יהודי אחד שהוא התקשר לאשתו כשהוא היה בעבודה. איפה את? מגהצת. איזה יופי. הגיע הביתה, אז הוא אומר לה, מה עשית? הוא אומר לה, גיהצתי. אז הוא אומר לה, איפה הבגדים? אומרת לו, גיהצתי לך את האשראי. היא מגהצת! האנשים האלה, הוא לא יכול להבין מה עובר על אשתו, למה את כיום ככה, למה את ככה, איפה האשים קשים?
אבל הפרווה של העז חלקה. אותם נשמות של עז יודעים להחליק דברים, מקבלים דברים יותר חלק, בגלל שהם נשמות של מעברים, הם יותר מבינים גם כשאחרים עוברים מעברים. אז הם יותר יודעים לקבל את זה בצורה חלקה, הם פחות נוקשים, הם פחות עושים קשרים על כל צעד ושעל. לכן אצל העז, הפרווה הרבה יותר חלקה. וואי, הם אנשים יותר חלקים. הם מבינים, הם מכילים יותר. עכשיו אתם מבינים למה הקרניים של הכבש פונות קדימה? הכבש, כן, הסלסול של הקרניים והחוד קדימה. למה? כבש קדימה. קדימה. מה עכשיו? עכשיו צריך לקום. קמים. מה עכשיו? ללמוד. לומדים. מה עכשיו? תפילה? פללי. או. קדימה. כבש. אצל הכוח של הכבש זה הקדימה. העז, כיוון שהוא מציאות של מדלג ממקום למקום, מה הקרניים שלו, מה הכוח שלו? האחורה. ללמוד מהנפילות שהיו לי את מציאותי. וואו, וואו, אני זוכר את העבר וחטאתי נגדי תמיד. ומזה להגיע להכרת שפלות, ואז השם נותן לו את צי הכוחות. עכשיו אתם מבינים נפלא למה לכבש אין זקן ולעז יש זקן. אתם יודעים מה זה זקן? כתוב, מי שאמר פעם תשליך בראש השנה, אז יש קטע של זוהר שאומרים לפני התשליך. בזוהר שמה יש מאמר שלם על התיקונים של הדיקנה קדישה. ושם הזוהר מסביר שהזקן זה כנגד י' ג' מידות הרחמים. הזקן של הבן אדם מסמל את י' ג' מידות הרחמים. רבותיי, אתם יודעים מי זוכה להכיר שהכל זה רחמים של השם? לא הכבשים ולא השברים, לשניהם אין זקן. אין זקן. למה? שור! צייטן! הכל הולך אצלו טבע, מסודר, רגוע, כל פיקס. תגיד לו, בוא נה, זה הרחמים של השם, זה לא אתה, זה... שגעת אותנו. אבל הנשמות האלה של הגדי, שמדלגים ממקום למקום, להם יש זקן, הם זוכים להגיע ליוד ג' מידות הרחמים. אבא, אם אני עדיין קיים, אם אני עדיין עם כיפה על הראש, זה הרחמים שלך. זה רק אצל העיזים הולך. רק הם מבינים, רק הם מבינים מה זה יוד ג' מידות הרחמים. השבוע מסרתי שיעור באחד הכיתות בישיבה. אז מסרתי שם על הקטורת וזה, ואז אמרתי שהחלבנה שיש בקטורת זה הסממן השלילי, ומזה אתה מגלה שכל הסממנים החיוביים זה השם. אז הצביע תלמיד אחד, הרב, לא אומרים זה השם, זה הרחמים של השם. אמרתי לו, תשמע אתה, מה זה מתוק? איזה כיף היה לשמוע. לא זה השם, זה הרחמים של השם. יואו, אתם קולטים? רק העז, רק הגדיים האלה קולטים שזה רחמים. ופה אני רוצה להגיע איתכם להבנה למה הכבש הוא יותר גבוה מהעז. העולם מעריך יותר את הכבשים. הוא רציני. אישיות. כבר סיים 7 פעמים את השס, על מה אתה מדבר? וואו. זה ציני. אתה תראה אותו, הוא אדם מסודר. הכבש, בחיצוניות שלו, הרבה יותר גבוה, הרבה יותר מוערך. העז לעומת זאת, איך מסתכלים על נשמות של עזים, נשמות של גדיים, איך העולם מסתכל? יותר נמוך. הוא זקוק לרחמים.
לא, הוא לא כזה, הוא לא יציב 100%. העולם מזלזל בהם, אבל הבורא העולם, בוא, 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 בוא. בוא, אני אראה לך מה זה העז. אתה יודע, בוא, בוא. תראה את החלב שלו ותראה את החלב שלו. זה העז הזאת שאתה צחקת עליי, נמוכה, אה? לא, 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 אתה לא יערכת אותה, אה? החלב של העזים, התוצרת של העז. יו, אתם יודעים מה זה תוצרת של העז? כשהעז הזאת עושה עבודה עם עצמה ומגיעה להכרת שפלות, אז התוצרת! התוצאות שיוצאת מיהודה ודוד, נשמות של גדי, התוצרת שלהם עולה על כל השברים ועל כל הכבשים ביחד. עד כדי כך שהחלב שלהם זה תרופה לבעיות מעיים. זה הטיפול בפנימיות שלך. אותם אלה שיש להם סיבוכי נפש, מידות בנפש, קשיי נפש, קשיים פנימיים, חלב עיזים. כשאתה תעשה את העבודה של הגדי של העז, זה יטפל לך שמה בפנימיות. אתם יודעים מה עוד מטפל לחלב עיזים? בפה. בפה שלך, בפצעים של הפה. נשמות של שור, הפה שלהם מלא פצעים, הם פוצעים את הזולת. אתה תראה אותו יורד, מי שלא הלך כמו שהוא רוצה, בתלם שלו, איזה פצעים יוצא לו מהפה. עזוב, אתה לא בן אדם, עזוב, אתה לא בסדר, לא רוצה לראות אותך, צא מפה. יש להם פה לשברים האלה, יש להם לכבשים, הפה שלהם, הפרווה שלהם, מלאה קשרים. הנשמות של העז, אותם אלה שזוכים להגיע להכרת שפלות. יואו, יואו, הפה שלהם, החלב שלהם מטפל בפצעים של הפה, נהיה להם פה מתוקן, דיבורים מעודנים, דיבורי אהבה, אוהב אותך, מבין אותך, בוא, אני איתך בכאב, אני איתך בצער, הוא יותר איתך, יותר מבין אותך, יותר מרים אותך, זה חלב עיזים, מטפל לך בפה. רבותיי, אני אמנם אומר עיזים ולא עיזים, אבל תבדקו את זה. הפה משתנה, הדיבור משתנה, הסגנון דיבור נהיה יותר דיבור רך ומכיל ומרפא. עכשיו אני רוצה ברשותכם לעבור לנושא הזה שנקרא חטא העגל. משה רבנו מחנך את עם ישראל. החינוך שהוא נותן לעם ישראל זה חינוך להיות שור. כל יהודי צריך לשאוף להיות יציב, ודאי. ויקח משה את עצמות יוסף עמו. עצמות יוסף זה שור. משה לוקח איתו את השור, אבל, אומר משה, לפני שאתה מגיע לשור, אתה חייב לעבור קודם כל את הגדי. אין שור באופן ישיר. קודם כל גדי, צריך לשאת את הגדי על הכתפיים. אחרי שמשה נושא את הגדי על הכתפיים, עכשיו בוא נעבוד איתכם על שור. מפה אתה תזכה שהשם יביא אותך לשור. הערב רב, לא מוכנים לקבל את השיטה של משה. תכיר שאתה גדי, ואז השם יזכה אותך להיות שור. לא, מה זה הפלסבה הזאת? לא ככה. אנחנו לא מבינים תכיר, לא תכיר, תכיר שאתה חסר יציבות, תכיר שאתה לא יכול, תכיר... דבר פשוט, חלק, מה אתה רוצה? דבר איתי, חלק. שור! הם רואים את השור, שור מסמל יציבות, שור מסמל כוח, אנחנו רוצים שור! לא רוצים את הגדי של משה! זה היה חטא העגל. רבותיי, חטא העגל היה שרצו שור בלי גדי. רוצים יוסף? רוצים נשמות של שור? יציבות? תגיד לי, מה צריך? בוא, תגיד לי מה אתה רוצה שאני אעשה? לקום כל בוקר לתפילה? אין בעיה. שבת, תפילין,
מזוזה, לימוד, מעשרות, חסד, סגור, עליי. זהו, זה מה שיש לך? יש לך עוד בקשות? בקשה. תגיד מה אתה רוצה. בלי הפלספה, תכיר שאתה לא יכול. הערב רב לא יכולים לתפוס את הגדי הזה. הם לא מכילים אותו, הם לא תופסים אותו בכלל הערב רב האלה. עכשיו בואו תראו נפלא. אני רוצה להגיד לכם עכשיו ממתק, זה ממתק לשבת. כי זה קום עשה לנו אלוהים. הם אומרים לאהרון קום. קום עשה לנו אלוהים. מה יש? כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים. לא ידענו מה היה לו. מה זה מה? מה זה מה? אתם יודעים שיש הבדל בין כבש לעז? כבש עושה ב. עז עושה מ. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים. לא ידענו מה היה לו. מה זה מה? הוא כל היום מדבר איתנו על עזים, על גדיים, עושים מה, לא רוצים את המה. אנחנו רוצים ישר שור, מו, לא מה. אתם הבנתם? את המה הם לא רצו, את העז. הוא מדבר איתנו על גדיים, ואנחנו רוצים ישר שור. עכשיו תראו כמה שזה מתוק. למה במרכבה העליונה של השמש אריה נשר שור אדם? שלב ראשון, אם אתה רוצה לזכות להיות מרכבה, שלב ראשון, תהיה אריה. אריה זה התגברות, התגבר כארי לעבודת בורו. כדי לזכות להיות מרכבה לשכינה, צריך קודם כל לא להיות מופקר. תעשה משהו, אני רוצה לראות אותך עושה משהו. שמעתם? תעשה משהו. היום התקשרה איזה אמא אחת, שיש לה ילדה באיזה אזור גיל 6. כל פעם שאמא שלה מבקשת ממנה עזרה, אמא, אין לי כוח. אמא, לא בא לי. אז היא התקשרה אמא הזאת, מה עושים עם הילדה הזאת? היא אומרת שאין לה כוח שלא בא לה. אז האמא אומרת, מה היא צריכה לעשות? מה היא צריכה... איך כן היא תקום ותעשה? מה, היא צריכה ללחוץ על האף ואז פתאום יהיה לה כוח? אמרתי לה, כן. שתיקח את האצבע שלה, תלחץ על הקצה של האף ותגיד, אני חייבת לקום ולעשות משהו. אין לי כוח, לא בא לי, זה משחקים. תתחיל לעשות. יתגבר כארי. זה השלב הראשון. מה השלב השני? נשר. אתה מתחיל להתגבר כארי, אתה נותן נקודה, אבל מה קורה לך בהמשך? נשירה. אתה קולט שלא הולך לך. אתה מנסה להיות אריה, אחרי יום יומיים אתה נופל. נשירה. מה אתה אמור ללמוד מהנשר? שאני מצד עצמי נשירה, חסר אונים. מה קורה כשאתה קולט שאתה נשר? שאתה נשירה? מה קורה? אז השם מזכה אותך עכשיו להיות שור. אז עכשיו השם נותן לך עוצמות של שור. ומה אתה עכשיו אמור לעשות עם השור הזה? אדם. אדמה לעליון, להכיר שזה מת השם. מי גילה לך שהשור זה השם? הנשר. הנשר שהיה הראה לי שאני נשירה. וכל השור זה רחמי השם. כל המעבר הזה. עם ישראל לא רוצים את כל זה, רוצים ישר שור. חטא העגל, זה עבודה זרה, זה גאווה. אני רוצה לתת לכם פסוק בשיר השירים. אני חושב שהוא יפה יפה. יש פסוק בשיר השירים. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון. וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. תקשיבו טוב. אם לא תדעי לך, אומר שלמה המלך, יש מצבים שאתה מגיע, אם לא תדעי לך, אתה לא יודע מה קורה איתך. יש מצבים שאתה יודע, הכל ברור, הכל מסודר. אבל אם הגעת למקום שנקרא אם לא תדעי לך,
אתה לא יודע מה עושים, הכל לא ברור. אתה רואה חוסר יציבות? מה עושים עכשיו? היפה בנשים. זה הזמן שאתה יכול להגיע לדרגה הגבוהה ביותר בעבודת השם. כשאתה, אם לא תדעי לך, זה היפה בנשים, שמה זה עשי. איך, מה עושים? צאי לך בעקבי הצון. תלך לעקב של הצון, למקומות הנמוכים. ומה לעשות שם? וראי את גדיותייך, תתחבר לגדיים. תתחבר לנשמות האלה שהם חסרי יציבות, ותבין, אבא, אבא, זה אנחנו בלעדיך. ואז מה הייתי התוצאה? על משכנות הרועים. אז אתה תזכה להיות על חשבון ההורים, האבות הקדושים. רבותיי, אתם קולטים למה עם ישראל שרים בליל הסדר חד גדיה? למה שרים את השיר הזה? בסי, ליל הסדר, סי, הטופ, סוף הלילה. בואו אני אגיד לכם. חודש ניסן, מזל תלה. אתה יוצא ממצרים עם המזל של התלה, כבד, צייטן. אתה צריך לשמוע מה שהשם אומר לך. אבל זה לא הסי. אתה מתחיל עם כבס, מזל תלה. חודש ניסן, מזל תלה, נכון. אבל הסי זה לא תלה. הסי זה חד גדיה. כשאתה תגיע להבנה שאתה גדי, שאתה מציאות של גדי, מזה תגיע אל האחד, חד גדיה, וכשאתה תגיע אל השם, הוא יזכה אותך לדזבין הבא בתרזו זה. אז אתה תזכה שבורא עולם, וואו, יפרגן לך את שתי לוחות הברית. אני רוצה לסיים. אתם יודעים שאנשים, עכשיו אחרי השיחה הזאת, אתה קולט, יש נשמות של שור, וזה הנשמות, זהו, זה נשמה כזאת. הנשמות האלה לא תופסות מה זה גדיים. דרך הבעל שם טוב, זה דרך לנשמות של גדיים, לחד גדיה. ואתה קשה לך, זה קשה, קשה לעבור משור לגדי. רק מי שעובר קשיים, מעברים, עיזים שחורות, זה הסימן שעכשיו הוא יכול להגיע אל הטופ של העיזים הלבנות. אבל רק אם יש עיזים שחורות, אם יש לו קצת שחור בחיים, זה הסימן, אבל בלי זה אין שינויים, קשה מאוד להשתנות. אתם יודעים, כשהייתי בחור צעיר, הייתי פעם באיזה חתונה. ובחתונה הזאת, זה היה חתונה של בחור תימני, עם בחורה תימניה, אבל הוא למד בישיבה אשכנזית. אז לחופה הביאו את הרבנים מהישיבה, הרבנים אשכנזים, והאבא של החתן היה תימני מבוגר. וכיבדו אותו להיות זה שמזמין את הרבנים לבוא לברך מתחת לחופה. אז כל עוד והיה הרבנים עם שמות קלים, יעמוד הרב כהן שליטה, יעמוד הרב לוי, הרב ככה. הגיעה הברכה האחרונה, והיה שמה, יעמוד הרב נחמן הרשקוביץ. אבא קורא, יעמוד הרב נחמן הרש... לא הצליח, הוא לא הצליח להגיד את המילה הזאת. אמר לו מורי אחד, היה מורי אחד מאחורה, נחמן הרשגוביס. מי ששור, קשה לו להיות עיזים. לשברים קשה להשתנות וללמוד להיות עז. קשה לעבור מהרשקוביץ להרשגוביס. זה קשה. זה לא קל. זה לא קל המעברים האלה. אבל אם כבר דיברנו, אז אני אתן לכם עוד איזה טיפ לשבת.
לסיום ככה, שיהיה לכם למלווה מלכה. היה יהודי אחד, בחורצ'יק תימני, בא לרב, אמר לו, תשמע כבוד הרב, אני חייב שתעשה לי שינוי השם, כולם צוחקים עליי, על השם שלי. אומר לו, מה השם שלך? יש לך שם כזה מפחיד? אומר לו, כן. איך קוראים לך? אומר לו, סעיד אל-ג'מדני. סעיד אל-ג'מדני. אומר לו, וואי, תשמע, מפחיד. לאיזה שם אתה רוצה לשנות את זה? הוא אומר לו, יחיה על הגרע. זאת אומרת, יש אנשים שמנסים לעשות שינוי ונשארים באותו מקום. הוא חושב שהוא משתנה, אבל שור נשאר שור, לא יעזור. הוא יישאר כל החיים ככה, עם כל השינויים. חי ורעי, אנחנו רוצים בעזרת השם, שאנחנו ניקח את הדברים שאמרנו, שבעזרת השם נזכה לשלב את החד גדיה עם השור, וככה נזכה לגאולה של יוסף ויהודה, אמן כן יהי רצון. Thank you.